אז ככה, היום אני ובני נדבר איתם על מערכת ההגנה והחיסון בגוף. אוקיי, אז היום נציג על מערכות ההגנה והחיסון בגוף. תחילה נציג את המאפיינים של המערכת, ואחר מכן נפרט על מערכות ההגנה בגוף לפי שלבים. אוקיי, אז המושגים. אנטיגן הוא חומר או תאים זרים החודרים לגוף וגורמים להפעלת המערכת החיסונית נגדם. כגון חיידקים, וירוסים, פטריות וכו'. תגובה ראשונית, מהי? מחסום הגנה בקו הראשון שמונע כניסה של כל החומרים הזרים ללא הבחנה על ידי חסמים פיזיים, כגון אור ומחסמים כימיים. תגובה שניונית, תגובה לא ספציפית, אשר יוצרת דלקת על ידי בליית החומרים הזרים שעברו את קו ההגנה הראשון ופירוקם לתוך התא הבולע. פגוצית, מהו? תהליך שבו תאים בולעים תאים אחרים, חלקיקי תאים ומיקרואורגניזמים, כגון ניוטרופילים, מונוציטים ומקרופגים. לימפוציטים, אלה תאי דם לבנים ייחודיים מסוג B ו-T המהווים את מערכת החיסון הנרכשת. תאים לבנים מסוג B אחראים ליצירת הנוגדנים בתגובה הומורלית. תאים לבנים מסוג T זה תאים אשר מתחלקים למחסלים, תאים אשר בעלי קולטן למתאים במבנה המרחבי לאנטיגן, ותאים עוזרים שגורמים לייצור מוגבר של תאי B. ונוגדן זה מולקולות חלבון השייכות למערכת החיסון הנרכשת שמיוצרת בלימפוציטים הייחודיים לאותו חומר זר על ידי אותו תא B. אוקיי, עכשיו נפרט על קווי ההגנה של הגוף. בגופנו שלוש מערכות הגנה, כאשר שתי מערכות ההגנה הראשונות פועלות באותה הדרך כנגד כל האנטיגנים שמנסים לחדור לגופנו. אז המערכת הראשונה היא האור, שקשה ויבש ובכך מונע מהחיידקים והפטריות להתפתח עליו, וגם הטוב, ומונע כניסה של אותם חומרים לגוף שלנו. באזורים רטובים כגון הפה, האוזניים והעיניים פועלים מנגנונים כימיים שמפרקים את החומרים הזרים, כמו החומציות בקיבה או דמעות בעיניים, אשר מכילים אנזימי פירוק ומפרקים את הגופים הזרים שבאים איתם במגע. המערכת השנייה מתחילה לפעול כאשר מחסום ההגנה הראשון נפרץ, ומאופיינת בתסמינים כמו הקאות, חום, חולשה וכו'. בתגובה תאית, בעזרת תאים בולעניים ותאי הרג. תאים בולעניים אשר מזהים את החיידקים על ידי האנטיגנים שנמצאים בקרום, תגובה זו אינה ספציפית כי פועלת על כל סוגי החיידקים. הוא בולעת את אותו חיידק ועל ידי הליזוזומים שבתוך הבולעניים, אותו חיידק מתפרק. דבר זה גורם לעתים לדלקת מקומית שמאופיינת באדמומיות, חום וכאב, ולפעמים גם למוגלה. המוגלה היא אוסף פסולת של החיידקים, אותם הבולענים שמתו, ואותם הבולענים שמתו כתוצאה מהתהליך. קו ההגנה השני מבוסס בעיקר על תגובת הדלקת. האזור הפגוע מתנפח, נעשה אדום ונוצרת בו תחושת כאב. ההתנפחות נגרמת עקב התרחבות נימי הדם באותו אזור, ודליפת נוזלים לרקמה. כמו כן, נמשכים לאזור תאי דם לבנים, פגוציטים, התוקפים את הגורמים הזרים ולעיתים נוצרת מוגלה. המערכת השלישית היא קו הגנה ייחודי לכל אנטיגן והוא כולל את התגובה ההומורלית, יצירת נוגדנים על ידי תאי B ו-T. כלומר, לכל חומר זר יש את הלימפוציט שמזהה אותו ושיודע להילחם בו. התהליך הזה קורה בעזרת אותם בולענים שהפרידו את האנטיגן מאותו גוף זר והלבישו אותו על הקרום שלהם. ואז מגיע תא, שנקרא T עוזר, בעל קולטן שמתאים במבנה המרחבי שלו לאנטיגן. לאחר שה-T עוזר קלט את האנטיגן, הוא מפריש חומרים שגורמים להתרבות תאי B, בעלי יכולת ליצור נוגדנים לאותו הגוף, וגם ליצור תאי T הורגים שבולעים בצורה ספציפית את אותו חומר זר. ואז תאי ה-B מייצרים חלבונים שהם הנוגדנים לאותו אנטיגן, כשיש מפגש הנוגדן מתלבש על האנטיגן ובכך הורג אותו. ותאי ה-T ההורגים נקשרים לכל התאים שאותו אנטיגן כבר פגע בהם ובולעים אותם. מאפייני מערכת החיסון, שהוא קו ההגנה השלישי, א', זה תגובות, מהם התגובות הייחודיות? הנוגדנים ותאי T הורגים, הנוצרים שההורגים, תאי T הורגים הם הנוצרים הייחודיים לאנטיגן שעורר את יצירתם. תגובות רב גוניות יש ביכולתה של מערכת החיסון לפעול נגד מגוון עצום של חומרים, גם נגד חומרים שמקורם בטבע וגם נגד חומרים מלאכותיים.
יש בגוף מיליוני סוגים שונים של לימפוציטים, וכאשר חודר אנטיגן לגוף, הוא מזוהה רק על ידי הלימפוציטים בעלי הקולטנים המתאימים לזיהויו. מהו בעצם זיכרון חיסוני? חדירת אנטיגן מעוררת גם יצירת תאי זיכרון ייחודיים לו. תאי זיכרון B ו-T, במקרה של פלישה חוזרת של אותו אנטיגן לגוף, תאי הזיכרון פועלים מיד ובעוצמה חזקה יותר ומונעים ממנו לגרום נזק. אז זה תרשים של התגובה החיסונית. אנחנו רואים פה שהאנטיגן שהתא במערכת ההגנה השנייה בולע את אותו חומר זר שנכנס לגוף. אותו חומר זר מפריש על הקרום שלו את הנוגדנים, הוא פוגש תא T, שהתא T קולט מהחומר, מאותו פגוציט שמת, את האנטיגן על הקרום של אותו תא, ואז הוא מתחלק לשתיים, ל-T זיכרון, שיוצר T הורגים, ול-B, שמייצר את הנוגדנים. עכשיו נציג ארבע שאלות בנושא. אז השאלה, נוגדנים נוצרים בגוף בתגובה לחדירה של א', נגיפים בלבד אל תוך הגוף, ב', חיידקים בלבד אל תוך הגוף, נגיפים וחיידקים, ד', כל חלבון זר אל תוך הגוף. ג', לא, אז ד', זה כל חלבון זר אל תוך הגוף. הווירוס הגורם למחלת האיידס פוגע בתאי T מסייעים וגורם לירידה חדה בכמותם. תאי T עוזרים הם אלו שמזהים את האנטיגן שמוצג על ידי הפגוציטים ומפעילים את קו ההגנה השלישי. א', לעיתים חולי איידס מתים ממגוון מחלות שונות, מדוע? וב', המחלה הנקראת מחלת הכשל החיסוני הנרכש. למה? אז הפגיעה בתאי T מסייעים פוגעת בתגובת המערכת החיסון נגד גורמים זרים. מכיוון שתאי T מסייעים מפעילים את תגובת תאי B המייצרים נוגדנים ואת תגובת תאי T. עקב כך, רק מערכת ההגנה הראשון והשני מתפקדים, ופעולתם אינה מספיקה כדי לבלום את התרבות גורמי המחלות. והמחלה נקראת כשל חיסוני נרכש, בגלל שהאדם נולד בריא, והכשל החיסוני נגרם עקב אותה מחלה, עקב ההידבקות באיידס. מדוע יש מחלות כגון שפעת שחולים בהם יותר מפעם אחת? אם האנטיגנים הבולטים מפני השטח החיצוני של הווירוס ושנגדם נוצרה תגובה חיסונית משתנים, הווירוס אינו מזוהה על ידי תאי הזיכרון שנותרו בגוף לאחר חדירת וירוס השפעת הקודם. מבחינת מערכת החיסון מדובר בווירוס חדש, אף על פי שהוא גורם למחלה עם סימנים דומים, לכן הוא מצליח להתרבות ולגרום למחלה לפני שנוצרת תגובה חיסונית נגדו. זה שאלה אחרונה, מדוע אדם שחלה באבעבועות רוח ועברי מחוסן מפני המחלה? א', מחלת אבעבועות רוח נגרמת על ידי וירוס ובמחלה ויראלית חולים רק פעם אחת. ב', בגוף החולה מתרחש תהליך מיוחד בתאי הדם האדומים. ג', בעקבות המחלה נוצרת קרישת דם המונעת כניסת זיהומים לגוף. או ד', לאחר שאדם הבריא מן המחלה נותר בגופו זיכרון חיסוני כנגדה. דלן. יפה מאוד. אלה סרטונים שמסבירים קצת את מה קורה בתוך המערכת שלנו. ותודה רבה לכם. כל הכבוד, מצוין. יפה מאוד. מקסים.